שלום לכולם, צהריים טובים, ברוכים הבאים לישיבת סיעת מרץ בכנסת. כמו שערכנו ותרגלנו, ההדבקה הרחבה שמתרחשת בכל העולם של האומיקרון מגיעה גם הנה. בשבועות הקרובים יהיו נתונים יותר ברורים ונדע יותר טוב כיצד מתנהג האומיקרון, כמה תחלואה קשה הוא גורם ומה נדרש מאיתנו לעשות כדי לעבור גם את הגל הזה בהצלחה, כפי שעברנו את הגל הקודם בהצלחה, ואני אומר, נעבור גם את הגל הזה בהצלחה. התכוננו, נערכנו ותרגלנו מראש. כמו בכל העולם, אי אפשר לעצור לגמרי את התפשטות האומיקרון, ולכן הצעדים שלנו מותאמים למאפיינים של הגל הנוכחי, שזה מצב חדש, ולכן המצב בהחלט בשליטה, ולכן גם המצב בישראל טוב בהרבה ביחס לעולם. הצלחנו לעכב את כניסת האומיקרון, וקנינו זמן יקר כדי ללמוד מה קורה בעולם ואיך הנגיף הזה מתנהל. דאגנו למלאי חיסונים למבוגרים וילדים. דאגנו להביא את התרופה פקסלוביד שיכולה להציל חיים של רבים. מנכ״ל משרד הבריאות אתמול קיבל החלטה על חיסון רביעי לאוכלוסיות בסיכון גבוה. אנחנו מרחיבים את מספר הבדיקות. אנחנו מתאימים את מדיניות הבידודים ומדיניות נטבג, כמו שהודענו היום, תכף אני אפרט, ונשנה גם את מדיניות הבדיקות כדי להתאים את עצמנו למצב החדש. אז כן, הגל הזה נמצא בישראל, אבל אנחנו ערוכים ומוכנים כנראה יותר מכל מדינה אחרת. אנחנו מתאימים את הצעדים שלנו למצב החדש, ובמקביל אנחנו שומרים על אותו מדיניות, אותה מדיניות ואותו עיקרון מתכלל שהנהגנו מהקמת הממשלה, והוכיח את עצמו שזה חיים לצד הקורונה. אנחנו חייבים לראות את התמונה כולה. קודם כל הגנה על הבריאות ומניעת תחלואה, וגם שמירה על הפרנסה, הכלכלה והדמוקרטיה. וכשר בריאות אני לא אזנח אף חלק במשולש הזה, בריאות, כלכלה ודמוקרטיה. זה חשוב בשגרה וזה חשוב עוד יותר בשעת חירום. אנחנו מתאימים את ההנחיות וגם לפעמים משנים אותם מדי כמה ימים, מפני שכל הזמן מגיעים נתונים חדשים ואינדיקציות חדשות באשר להתנהגות האומיקרון. זה לא תמיד נוח, זה מחייב קשב מצד הציבור, אבל זה הכרחי. אנחנו עם האצבע על הדופק בכל רגע, דקה אחר דקה, ואנחנו בניהול סיכונים דינמי יום אחר יום. אם לא נעשה את זה ונשאר מקובעים ולא נשנה את ההחלטות, נתנהל באותו אופן לא משנה מה, אנחנו עלולים לפגוע פגיעה קשה באחד משלוש היסודות האלה, הבריאות, הכלכלה והדמוקרטיה. לכן שינינו את מדיניות הבידודים, שהייתה חשובה מאוד בשלב הראשון של האומיקרון. בשלב הראשון של האומיקרון גם מחוסנים שבאו במגע עם מאומת נדרשו לבידוד. לאחר מכן שינינו את זה והחזרנו את זה למצב הקודם, שמחוסן שבא במגע עם מאומת לא נדרש בבידוד אלא בדיקה בלבד. וכך היום לגבי הבידודים של השבים מחול, סיווג המדינות האדומות וכניסת זרים לישראל. מחוסן שחוזר מחול לא יידרש לבידוד אלא רק לעבור בדיקה, ויצטרך לחכות עד לתוצאות הבדיקה, יום פחות או יותר פחות. סיווג המדינות האדומות, צמצמנו את הרשימה וחזרנו למדיניות של כניסת לא ישראלים לישראל. הפעולות שנקטנו בנתב"ג בחודש האחרון העטו את ההתפשטות, אבל אני אמרתי מההתחלה שברגע שההדבקה תהיה רובה בארץ, אז חלק מההנחיות האלה התייתרו. ואם זה לא אפקטיבי וזה מיותר, אז לא נגביל סתם ולא נסגור סתם. ולכן ביטלנו את הבידוד למחוסנים ששבים מחוץ לארץ, ואנחנו מאפשרים כניסת זרים לישראל, מבקרים, תיירים, בני משפחה, יש הרבה סיבות. זו פשוט מחשבה הגיונית
וזאת המדיניות השקולה והמאוזנת שאנחנו נמשיך להוביל. צריך לשנות תפיסה, אני חושב. אנחנו לא מדברים במונחים של הקלות או גזרות או נשים, אין פה מקלות וגזרים. אנחנו פועלים מול אזרחים, לא מול נתינים, ואנחנו מסתכלים על הנתונים ועל המציאות בשטח ופועלים מתוך ראייה שפויה ופרגמטית. מתוך אותה תפיסה אנחנו נדרשים לשנות גם את מדיניות הבדיקות. כן, אני מודע בהחלט לעומס בתחנות הבדיקה, ולכן אנחנו נרחיב יותר ויותר את היצע הבדיקות ועמדות הבדיקה, וניתן יהיה לבצע בדיקות גם במקומות עבודה מסוימים, בבתי חולים, בבתי ספר, ובמקביל נוריד את הדרישה לבדיקות שהציבור נדרש וחייב לבצע. לכן נגדיל את היצע הבדיקות ונוריד את הדרישה לבדיקות, כך שמספר הבדיקות והלחץ ייפטר. בסיטואציה של הדבקה המונית כמו שאנחנו עכשיו, כמו בסוגיית הבידודים, גם הבדיקות רלוונטיות בעיקר לאוכלוסיות שבסיכון גבוה, ואנשי המקצוע במשרד הבריאות בוחנים כעת את ההתאמות הנדרשות וישאירו את חובת הבדיקה למי שנדרש להן יותר. ידענו ואמרנו מראש שמערך הבדיקות יעמוד בפני עומס גדול ככל שנתקדם עם הגל הנוכחי, ואכן אנחנו עכשיו מתעדפים איפה שנדרש כדי להבטיח שמירה על מי שבסיכון גבוה, ובמקביל לדאוג שלא לפגוע בשגרה של הציבור שלא לצורך. ולכן גם בעת הקרובה יותר אנשים יידרשו ויתבקשו לקחת אחריות אישית ולבצע בדיקות ביתיות. אני רוצה שוב גם בהזדמנות הזאת לחזור ולהרגיע. כן, אנחנו מבינים שההדבקה רחבה, אבל אין שום צורך להלך אימים על הציבור ואין מקום לפאניקה. התרחישים האפוקליפטיים מיותרים לחלוטין, אין להם שום ערך והם מייצרים חרדה בציבור, וחרדה לא מסייעת, להפך, החרדה מזיקה לבריאות. גם אין סיבה לדבר שוב על סגרים או השבתות של המשק, אני אומר בצורה ברורה, הדבר הזה לא על הפרק, ואין שום סיבה לחזור ולהלחיץ מחדש את כל העובדים וההורים והמשק. אנחנו נערכים למצבים לא פשוטים, אבל העניין בהחלט בשליטה. ננקוט באמצעי זהירות, אנחנו מכינים את מערכת הבריאות, נמשיך בפיקוח, בבדיקות, בשמירה על ההנחיות, ונעבור גם את הגל הזה בהצלחה, בדיוק כמו שעברנו בגל הקודם, עם מקסימום שמירה על הבריאות ומינימום פגיעה בעבודה, בכלכלה, בשגרת החיים ובדמוקרטיה. תודה. לא, אין כזה דבר. אני שומע כל מיני מילים, הדבקה המונית, הכלה. לחלוטין לא. אנחנו מנסים מאז תחילת הקורונה, בכל הווריאנטים, לצמצם את ההדבקה. לכן נקטנו בכל הצעדים ולכן אנחנו גם ממשיכים בהם עכשיו. אם זה בדיקות, אם זה בידודים, אם זה תו ירוק. אנחנו מתאימים את הצעדים האלה למציאות שנוצרת, וצריך להסתכל על מגוון של פרמטרים. על מספרי נדבקים כמובן, אבל גם על מספר החולים קשה, וגם על איזה חולים קשה, כמה מתוכם מונשמים, כמה במצב כזה, כמה במצב אחר, וגם זה קריטריון חשוב מאוד. אז לא, לחלוטין לא, אנחנו בהחלט פועלים ככל שאנחנו יכולים ומשקיעים בזה גם מאמץ עצום למנוע הדבקה. לכן גם המסכה שהיא חשובה מאוד, ולכן גם הבדיקות שאנחנו מבצעים.